זה פשוט לא בסוגריים. היי חברים. זה לא יכול להיות בסוגריים. דפנה, ואני רוצה לדבר על משהו חשוב. אני רוצה לדבר על כאילו שיש גם בסוף איזושהי אני אספר לכם בתחושות לא, לא, זה כותבת משל עצמה ולא רק היא מתביישת להיות במצלמה פשוט, אני רק מראה את הצ'פרים. בקיצור אני רוצה לספר לכם בתחושות שעלו בעקבות אחד מיני פתוח. ה-20 שנה. אני באמת, דבר ראשון כל הכבוד ליורים על ה-20 שנה, לאיה, הילה ומגיד וליהודה שבאמת היה טוב. ודבר שני, מה שאני רוצה להגיד זה שכאילו אחלה אולטרס והכל ואני באמת מנסה לעזור להם עובדה ואם מי שרואה את זה וזוכר, באותו יום התכתבתי אתכם על מדבקות וזה היה יום של מפעל ואני מתכתבת אתכם על מדבקות ומנסה לעזור לכם ודיברתי עם מיכל ושיהיה לכם תקציב וזה ובלה בלה בלה וגם עמוס וגם יהודה אנחנו מנסים לעשות דברים בשביל האולטרס אבל פשוט יש גבול, אנחנו אלו שצריכים לשים את הגבול אנחנו באמת מנסים אז לא נתנו לכם לעשות מורלים תוך כדי הכתובת אש וגם בכלל לא הייתם מהחניכים שלכם נלחמנו בשביל שיהיה לכם רבע שעה לפני המפקד, על זמן התחנות, על זמן הפנה שהיורים ישבו עליהם ועבדו עליהם קשה. אז אמרתי לכם להוריד את השלטים במקום שתליתם איפה שהיורים תלו את השלטים שהם הכינו וזה המפעל שלהם. כל המדריכים לא היו מחניכים שלהם. וגם לא עזרו כאילו להקים את המבנה. עכשיו כאילו, לעשות תוך כדי המפקד, עכשיו זה בסוף ההחלטה של המורלים, בזמן המפקד זה גם לא הייתה החלטה שלנו, אבל לעשות מורלים תוך כדי הכתובת אש, אנחנו אומרים לכם לעצור, ואז מול כל השבט, מול כל ההורים, מול כל מי שנמצא שם, אתם עושים מורל שאתם שונאים את המרכזים, ואז נתנו לכם אחרי זה עוד 40 דקות אחרי זה לעשות מורל במקום להתחיל את הפירוק, ונתנו לכם, ואז נתנו לכם להיכנס לשכבגייה, אני נכנסת, אומרת לכם, יאללה, צאו החוצה לפירוק, כאילו תעזרו, ואתם פשוט עושים לי מול הפרצוף, כאילו מורל של שונאים את המרכזים, ואז אני שומעת שאתם אומרים למרכזים אחרים, שאנחנו הרסנו לכם את המפעל, והרסנו לכם ככה, והרסנו לכם ככה, ולא נתנו לכם לעשות שום דבר, אתם הרסתם לי את המפעל, אתם הרסתם לי את החיים, סתם, לא את החיים, אבל את היום. זה ממש בייס אותי, ואני ממש אוהבת את האולטרס והכל, אבל כאילו, זה בסוף בייס, כי אתה מרגיש שאתה, ברור שריכוז תפקיד לא מתגמל, אבל אתה מרגיש שאתה נותן. לא, אבל אתם באמת אחלה, אתם חמודים וכזה, אבל... לא, בסדר. טוב, אתם באמת אחלה, אתם חמודים, אבל כאילו בסוף יש דברים שצריכים לעשות, ואז אם לא עושים אותם, אז זה מייאש וזה מתסכל. עכשיו, המפעל הזה הוא חמוד, כאילו, הוא היה ממש חשוב, וכאילו, הזמנו גם אנשים חשובים. והאולטרס חשוב, אבל בסוף, אם היה אולטרס ולא היה את המפעל... ביבס לא יבוא לבוא? ביבס? אני חושב שהיא להזמינה אותו. הסרטון כבר נהיה ארוך מדי. למה? 3 דקות זה בסדר. אם היה את האולטרס ולא היה את המפקד בסוף, בגלל שאתם הייתם עסוקים רק באולטרס, אז זה היה מתפספס בטירוף, זה היה כאילו מביך בטירוף לשבת, וזה הכל בגלל שלא באתם לעזור. היה לכם שעה אפילו יותר כאילו לפני המפקד, על זמן כאילו דברים אחרים, על זמן התחנות, על זמן הפנה, שבאמת ניסינו לבוא כמה שיותר לקראתכם. בדיחי פנה אליי כמה ימים לפני לגבי כאילו זמן מורלי וזה, והקשבתי ונתתי, אבל כאילו, אני חושבת שאנחנו אומרים לכם כן, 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 אבל הכמות הקטנה של הלא שאתם מקבלים מאיתנו, אנחנו מקבלים את פידבק מטורף, וכאילו בסוף בא לנו שאנחנו נכבד אתכם ואתם תכבדו אותנו בחזרה. אני חושבת שהקטע עם האולטרס לא פורס. בקיצור, תודה על ההקשבה. היה להם את לא בסרטון על כל שלך לא לשמוע. אני חושבת יש משהו חשוב להגיד. אני חושבת שהקטע עם האולטרס זה הלמה, שכאילו הם מאוד מורלים ומאוד רוצים לעשות טוב, אבל חסר לכם ההבנה של הסיבה מאחורי מה שאתם עושים, כאילו אתם... זה הגיע לרמה שכאילו אתם עושים את האולטרס בשביל לעשות את האולטרס, בשביל שכיף לכם לעשות מורלים, בגלל שכיף לכם לעשות שלטים, שזה מהמם ונדיר, אבל זה גם אמור להיות לטובת השבט, וברגע שזה פוגע במה שקורה בשבט, אז זה מאבד את כל יש לי עוד משהו ואז אני אתן לך. לפני שאני נותנת ליהודה לסיים את הסרטון, אני רק רוצה להגיד שגם הבאתם רימוני עשן ולמרות שאסור, לא אמרנו לכם... זה מהרווחים מהחולצות. לא אמרנו לכם
שום דבר על הרימוני עשן, שום דבר, ושתדעו שאנחנו חטפנו על זה, מלמעלה. כן, נכון. ולא אמרנו לכם, לא אמרנו לכם שום דבר. מיכל הרביצה לכל מי שהיא יכלה. אבל היא ממש כאילו הרביצה. העירו. הרביצה לדפנה. לא, אף אחד לא הרביץ לי, אתם חמודים ממש, אבל... יש משהו... עכשיו יהודה ידבר. אלעד שימונוביץ' היקר, זה בושה שלא הגעת לה. לא, תגיד על נדב שמגר. נדב שמגר, אתם יודעים, נדב שמגר שבא להגיד, הוא העורך של המיקודי של בגיאוגרפיה. וכנראה של החוברת או משהו. כאילו אותו דבר כאילו. לא חוברת, אבל של החומר, לא העורך של האטלס, אבל כאילו. אז תודה לך נדב שמגר. על השבט ועל הגיאוגרפיה. כל בני אמיר שלומדים גיאוגרפיה כי הם לא יכולים לעשות פיזיקה. תודה רבה לכם על זה לא אישי, זה לא אישי.